בקיצור, איחרתי לפעולה. שבת בצהריים. חתכתי מוקדם. מה דרור יקרא עכשיו? סיכמתי עם אבא שיהיה אותי בזמן הפעולה. לא עזר לי. לקחתי את העניבה לא ממש נכונה. חזרתי הביתה כדי לקחת אותה. יצאתי. נזכרתי שאני בחקי מלא בשבת. חזרתי הביתה. חקי הלבן בכביסה. הלכתי לשכן לקחת חקי. אח שלו פתח לי. פדיחה, היה חניך שלי. נכנסתי והחלפתי לבן בלי להגיד כלום. רצתי לשבת. תכירו, זה ראש השבט שלנו כבר 5 שנים. דויד פלברג, צועק על חניכת ד'. הוא שונא אותם. התחמקתי לשכבגיה. ראיתי את מוריה המרכזת, בחיוך שיש לה הרבה מה להגיד לי. התחיל לדבר איתי על המסלולים, נדבויות, אידיאלים. נתתי לה כיף שאומרים נגיעה, והלכתי. נכנסתי לשכבגיה, פתאום גילי בא ביציאה. צדיק, בוא תלמד לוי! ברחתי לשכבגיה. פעמיים. פתאום נכנסתי בנופר המרכזת. נענשתי משמיים. שיט, שמירת נגיעה. התחיל לרדת עליי גשם. רצתי לתפוס מחסה. נכנסתי לחדר מרכזים. אמרתי בתן תנו מטר. נופר אמר לי לצאת. לא יצאתי. דיוויד אמר לי לצאת. יצאתי. איחרתי לפעולה, התחשמלתי, ירד עליי גשם, נתקעתי בנופר ודייוויד צעק עליי. בקיצור, איחרתי לפעולה. ויהי בעת ההיא וירד יהודה מת אחיו ויט על איש אדולמי ושמו חירה. הכל אני עושה בשבט הזה.